אבל היא כל הזמן אמרה שזה לא תלוי בה, ותפקידה לגבות את השלום על זה שמיה במעון. וכן, כבר אחרי חודשיים במעון, מיה הוצאה פעם ראשונה מהמעון, אחרי שקיבלתי התראה של 3 ימים על הוצאה, ולא הצלחתי לגייס כסף. אחרי יומיים של פנייה לכל מי שיכלתי, כולל חברים מהעבודה, התאפשרה החזרה של מיה, חזרה מהירה של מיה לגן. בסופו של דבר, אחרי תהליך ארוך ומתסכל של 4 חודשים, קיבלתי בשעה טובה דירוג ממשרד הכלכלה, שקבע שאני צריכה לשלם 900 ש"ח בחודש למעון. וזה על משכורת שהייתי מרוויחה כ-3,200 שקלים. חשוב לי לציין את זה, שזה כמו שרשום, כרבע מהמשכורת שלי. גיליתי בחודש פברואר שיש לי חוב של 3,600 שקלים לויצו על כל החודשים שחיכיתי לדירוג. הייתי תקועה, מה אני אמורה לעשות עכשיו? איך אני אמורה להחזיר חוב שכל כך גדול שנוצר שלא באשמתי? עכשיו דווקא אחרי ש... שנוצר בגלל שעדיין לא הלך דירוג? לא היה לי דירוג. זה היה... במחיר מלא? כן, שזה היה 2,200 שקלים כל חודש. אוקיי, עכשיו דווקא אחרי שקיבלתי את הדירוג, נוצר החוב, החוב, הלחץ לשלם רק גדל. קיבלתי מכתב התראה של 6 ימים אז, שכלל איום של הוצאה של מיה שוב מהגן. הפעם הצלחתי לגייס סכום קטן של כסף מהחוב ושילמתי לפני שזה פגע בילדה. אחרי חודש אותו סיפור, הפעם עם התראה של יומיים בעל פה, והפעם לקח לי יום אחד להצליח לגייס את הכסף ומיה חזרה למעון. תחשבו כמה זה מלחיץ, שאם לא אסוף את הכסף, מיה תהיה איתי בבית ולי לא יהיה איך לעבוד ואיך לשלם, לשלם שכר דירה. כך זה היה כל הזמן, לצערי זו לא הייתה הפעם האחרונה. השיא היה ביוני, שזו הייתה לקראת סוף השנה. בתחילת השבוע נאמר לי שהמנהלת רוצה שאני אכנס אליה, וכל פעם שהגעתי היא לא הייתה שם, לא בבוקר ולא אחרי צהריים שהייתי מגיעה להוציא את הילדה מהמעון. באותו שבוע, ביום חמישי של אותו שבוע, כשהגעתי למעון, המטפלת של מיה אמרה לי שהיא לא יכולה לקבל אותה, כשהילדה איתי, שהיא קיבלה הוראה מהמנהלת שאסור לה להיכנס, אסור לה להכניס את מיה בגלל החוף שנוצר. כל הזמן זה שהמנהלת לא הייתה במקום, זאת אומרת, זה הכל נעשה מול המטפלת. כן. עכשיו, באותו רגע הייתי ממש נסערת, רגשות.